cover me. I'm going out to write a poem. Keep firing over my head. Discarding. To give away a dress that once you danced in, and the skirt twirled straight out, and your joy was endless. To undress for the last time, leave it crumpled by the bed. To lose a little life with each discarding. הסנדל. יש להודות שלצרכנו עולמת הזכוכית הרבה יותר מפרווה. עצם הנוקשות. רגל זעירה נחה באופן מושלם, בתבנית קטנה מדי לכל האחיות. חושפת כל תו בשלמותו המדויקת. שטה בקלילות על רצפת הריקודים, אפילו בתמרוני גבות סבוך. מידה מושלמת תמיד הייתה הכלל הראשון של היופי. השני הוא היכולת ללבוש צורה מוגדרת מראש. סמלת מוצצים אדומה. על הפסנתר שסע נפתח בתאוות הירך ונפער עד שהוא מלטף את תקווה הסטן, חד כמו תאר, חד כמו פה האדום שלוחש אהבה למחירה אל תוך מיקרופון גונח. כפפות, כן, יש גם כפפות, שחורות כתיפתיות כמו רצועה פשוטה מסביב לצוואר. וזה הכל רק אהבה למחירה, אהבה למחירה, צורה על פסנתר הקנה. אל ספר לשעבר. זו הפעם השנייה שאתה מספר אותי בכלל לא איך שסיכמנו, ואומר שבכל מקרה זה לא היה מתאים לי. אז הלכתי עכשיו למישהו אחר, והוא נורא אהב את מה שהצעתי, ועשה בדיוק מה שרציתי. ועכשיו אני נראית נהדר, ובאופן משונה קצת מוכרת, בדיוק כמו אמא שלי, בגילי כשהייתי ילדה, ממתינה לה כשהיא יושבת תחת מייבש, מעלעלת בבידויים אמיתיים בסלון היופי. תודה שהזכרת לי אותה. מבנה, מוקדש לאן סקסטון. אתם זוכרים את האישה בסמלה האדומה, עם כפתורים לכל האורך, החל בצווארון הסיני ועד לקרסוליים. אתם זוכרים איך נפתחו הכפתורים עם כל שיר שקראה? אחד מלמעלה, אחד מלמטה, מגלים לאיתם מחשוף וירחיים. זוהי התפתחות העלילה של משוררת. הציודי אקלים קשה לזיגי. קניתי לעצמי טריינינג חדש למלחמה המתקרבת. כתיפה בירוק בקבוק בקריות למראה הנחוש. דם ולכלוך לא יראו עליו כמעט, וכך אולי עשרות. במלחמה הקודמת לבשתי שחור, וזה היה טוב. חום הבת ניחם וריחך את החדשות, ואיכשהו הרגשתי שאוכל לעבור חרישית בחושך כתיפתי. בכל מקרה, זה הדבר היחיד שהיה בכוחי להחליט עליו. בגדים, כמובן, סוודר רך עוטף אותך, כמו שיכול רק מאהב נהדר. הצעית מלטפת את המקומות הנסתרים. מגפיים, שכמו אומרים כלל, לא אכפת לי, כאילו שאפשר לנעול כוח. וכולם נכנעים בקלות שכזאת, מציאות, המבטיחות את ניצחונך על המוסדות הקפיטליסטיים ועל כל העולם שיצר את הצורך הזה מלכתחילה. הגיל האבוד. החלנו לדורר כיום, אותו חישוב, סלב, אבוב שנערם כמו חלום, כך פתאום להסתבק לו, להתנתק מבשרים כשהוא מותיר אותי איכשהו, פחות שלמה, פחות מושלמת. Discarding. To give away a dress that once you danced in, and the skirt twirled straight out and your joy was endless. To undress for the last time, leave it crumpled by the bed.
to lose a little life with each discarding. The cupboard. Those off-world clothes in the cupboard. The sweater I will never wear. The jeans in perfect shape but ugly on my body. What thighs. Gifts too meaningful to throw out, too ungainly to put on. Blouses that need only a slight alteration. Skirts shortened when it was in style, the damage now irrevocable. Can anything renew in this closet? Is there nothing that can put down roots, come back into perfection like a flower? הצורך. בוהה בבובות בחלון, מניפה את הקולב לפניי, ואז לובשת ופושטת בתאים הצרים, תמיד בכפולות של שש, לפי המותר. תמיד מישהי אחרת במראות. רוכנת הגברת ג'קל, ומתיישרת מרת הייד. תמיד באור החזק, בשרי הרבה פחות מרשים מן הכבוד לא רואיים הבגדים. לשעבר. זו הפעם השנייה שאתה מספר אותי, בכלל לא עד שסיכמנו, ואומר שבכל מקרה זה לא היה מתאים לי. אז הלכתי עכשיו למישהו אחר, והוא נורא אהב את מה שהצעתי ועשה בדיוק מה שרציתי. ועכשיו אני נראית נהדר. ובאופן משונה קצת מוכרת, בדיוק כמו אמא שלי, בגילי, כשהייתי ילדה, ממתינה לה כשהיא יושבת תחת מייבש, מעלעלת בוידויים אמיתיים בסלון היופי. תודה שהזכרת לי אותה. You have to admit the appeal of a god made from your earrings, a part of your purest, loveliest dreams, the very lobe of your allure. It is the same god that emerges from your loins in the dance, the same god who gives such joy in possession, the same god who says, all aspiration, all passion, all truth is in your moments of greatest delight. מורשת. אמא השאירה לי את בגדיה כשנפטרה. לא רק סמלות מודפסות מזוויות וחצאיות מצמר סינתטי, אלא גם דברים קלאסיים כמו חולצות פשוטות וסוודרים טובים, ומעיל שזקוק רק לכמה תיקונים קטנים כדי להיות מדהים. אבל את רובם זרקתי, ורק היום, כשעברתי על הדברים בארון שלי, חשבתי מתי יגיע עוד משלוח ממנה. היכן הוא מתגורר כיום אותו חישוב זהב אהוב שנעלם כמו חלום? כך פתאום להסתלק לו, להתנתק מבשרי כשהוא מותיר אותי איכשהו פחות שלמה, פחות ממושלמת? Legacy. Mama left me her old clothes when she died. Not only the garish print dresses, and acetate skirts, but classic things too, like simple blouses and classic sweaters, and a coat that needed only a few alterations to be really smashing. But I threw most of them out. And only today, when I went through my closet, I thought, when am I going to get another batch from her? שכבות. כשאני חושבת על כמות הבגדים שעליי, נראה שאני נושאת את כל חוקי התרבות על גזרתי. ראשית, שכבה חיצונית, פנים שאני מראה לאנשים ברחוב. אפילו אם חם מכדי ללבוש מעיל, אני רוצה דבר מה שיבדיל בין בית לסדרה.
משהו שאוכל להשליך מעליי לידיהם החומדות של שוטים. הבאה בתור, הסמלה, הנודעת למי שפוגש אותי בפנים, כיסוי המאפשר יחסי, מעמד בחברה, הגדרת גוף, הצהרה של ייחודיות על פני דמיון בשר האדם. מי אינו רוגש שעות בשיקולים והחלטות? מי אינו יודע עמוק בפנים את משמעות הייצוג הזה? ומה זה תחתונים? לבנים קוראים לזה בשפה ישנה, מוצפנת. כאילו שימושם היחיד הוא מצא לשכבות שיבואו, כאילו כל מה שקרוב מדי לאור הפגיע, חייב להכחיש את חושניות שלו, את דרכו. אין פלא שיש לשים לב לכל מעיל, כיסוי, נדן, כל בחירה, כל פריט שבארון. לזרוק, להעניק סמלה ברכבת, כה מהר, כשהחצאית נפרסה סביבך, והיא צמחה ללא גבול. לפשוט בגד כזה, ולהשאיר אותו בערימה מקומטת, ליד מיטה שאת עוזבת. לאבד קצת חיים, בכל פעם שאת משחררת בגד, חלק ממך. המסרקים. נתת לי את המסרקים שלך מזמן, כשחשבת ששערך שוב לא יגדל. הם הזדקנו אצלי במגירה, נחלשו, שיניהם נשרו, ועודת הופכת לג'ינג'ית מהממת. המתנה. אחרי שנתתי לך את סוודר כתיפת האזמרגד, שהיה קטן ממידתי הגדולה, התמלאתי אליו הרגה, והוא רק יכולתי לנתק אותו ממך, ומעינייך הירוקות, ירוקות כל כך. קניית בגדים. בענייני קניות, אני כמו האיש שנתפס על חם בלול ופונה בתדהמה לחוואי ושואל, למה התרנגולת הזאת מתנפלת עליי? Cover me. I'm going out. Write a poem, keep firing.